חדש, תרגום מרחוק לשפת הסימנים בבית החולים איכילוב וקופת חולים מכבי. התחלנו פיילוט, ניסוי, עם משרד הבריאות. הפיילוט יימשך 3 חודשים, מתאריך 1 לאוגוסט 2018 ועד 31 לאוקטובר 2018. מטרת הפיילוט, להנגיש פגישות פנים אל פנים עם הצוות הרפואי. איפה? 1. מרפאת קופת חולים מכבי, סניף ראשון לציון, רחוב רוטשילד 15. במחלקות הבאות, רופא משפחה, אחיות, מכוני פיזיותרפיה, מזכירות. 2. בית החולים יחילוב, כל מרפאות החוץ והמחלקות. לדוגמה, מחלקת אורתופדיה, ילדים, אף אוזן גרון, ועוד ועוד ועוד. שעות פעילות המוקד. ימים ראשון עד חמישי, בין השעות 9 בבוקר ועד 17:00. בימי שישי, 8 בבוקר עד 12:00. ההשתתפות בפיילוט היא חינם. אם אתם מגיעים לבית החולים איכילוב או לקופת חולים מכבי, סניף ראשון לציון, ואתם זקוקים לנגישות מול הצוות הרפואי, מוציאים את הפלאפון, מפעילים את אפליקציית תרגום מרחוק ומקבלים תרגום לשפת הסימנים במקום מול הצוות הרפואי.